בטקסט הזה, אבל המשפט הראשון הזה מוביל לטקסט מאוד מעניין ומאוד חשוב. עכשיו, זה כמובן מונולוג שאומר המלט, שהוא דמות הראשית במחזה המלט של שייקספיר, אבל לפני שניגש לטקסט, קודם כל אני רוצה להגיד כמה מילים שוויליאם שייקספיר נולד ב-1564. 1564 זה, אם אני מחשב נכון, זה 116. והוא נולד בעיר קטנה, לא רחוק מלונדון, אפשר להגיע לשם שעה, שעה וחצי נסיעה, עיר מקסימה ויפהפייה על גדת נחל, נהר כזה, זה בעצם נקרא, ששמה סטרטפורד, ובעצם שמה המלא זה סטרטפורד אפון אייבן. אייבן זה שם הנהר ואפון זה על, זאת אומרת שזה סטרטפורד על הנהר ששמו אייבן. עיירה ציורית ומקסימה, ואם אתם עוד פעם, בפעם הבאה שאתם בלונדון, שווה לקחת את הנסיעה לשם, כי זה באמת יפהפה. זה כמובן מקום מאוד טוריסטי, כי כולם באים לראות איפה שייקספיר נולד וחי, וגם נפטר, ויש את הבית שלו שם, ואפשר להיכנס לבית שלו ולראות באיזה מיטה הוא ישן ובאיזה שולחן הוא כתב. ולדעת כל אנשי הספרות והמומחים לאורך כל הדורות הוא גאון. אין מילה אחרת לתאר את זה חוץ מגאון, ולכן כל הכתיבה שלו, גם כמחזאי וגם כמשורר, נחשב קלאסי. ואפילו מעניין למה אנחנו קוראים קלאסי בדרך כלל. קלאסי בא מהמילה קלאס, מעמד, אבל שמזה זה כאילו איזה מין סוג של אומנות או דברים שהיו מיוחסים לאליטה הגבוהה של האימפריה הרומית. אבל עוד לפני מעמד, בשורש המקורי של הלטינית, זה בכלל, הפירוש של המילה קלאסי זה לקרוא ולצעוק. כלומר, יש בדברים הקלאסיים משהו שקורא וצועק את האמת. ודברים נהיים קלאסיים בגלל שהם לא מפסיקים להיות רלוונטיים. למרות שעבר כל כך הרבה זמן, שוב ושוב ושוב ושוב, מעלים את המחזות שלו, של שייקספיר, ושוב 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 מוצאים בזה דברים רלוונטיים שלא נס לחם, והם תמיד תמיד לעניין. שייקספיר כתב, כמו שאמרתי, שהוא היה משורר, ובעיקר הוא ידוע בשל הסונטות שלו, סוג כתיבה מאוד מסוים של שירה, וכמובן בעיקר בגלל המחזות שלו. המחזות שלו פחות או יותר מחולקים לשלוש קטגוריות: מחזות היסטוריים, שבתוכם ריצ'רד הראשון, ריצ'רד השני, השלישי, הנרי השמיני, הנרי השישי וכו'. הקומדיות, שבתוכם יש לנו את קומדיה של טעויות, את הלילה ה-12, את חלום ליל קיץ ועוד כמה, והטרגדיות שבתוכן אנחנו יכולים למנות, חוץ מהמלט, גם את המלך ליר, את מקבט ואת רומאו ויוליה. כך שהיה שם איזה כישרון בלתי נתפס של יכולת להבין את מהלך נפשו של האדם בכל צורותיו ובכל סוגי הטיפוסים ובכל סוגי הרגשות, ולהביא אותם באופן גאוני, ויחד עם זה לשמור על עלילה של מחזה שאתה רוצה לדעת מה יהיה בסוף, ויש במתח, ואם זה קומדיה יש בה הרבה צחוקים, ויש תובנות וכו' וכו'. אז זה קצת באופן כללי. המחזה המלט, שמתוכו אנחנו ננתח את הטקסט, תורגם עד היום על ידי 6 מתרגמים לעברית, 6 מתרגמים שונים. עד כדי כך הטקסט הזה עושה לאנשים, וכל הזמן כמובן רוצים לחדש תרגום ולעשות אותו יותר קרוב לימינו, אבל מצד שני שייקספיר כתב בסוג של שירה, ולפעמים פרוזה שהיא שירה, וצריך לשמור
על משקלים וצריך לשמור על שפה שהיא לא יומיומית, איך למצוא את הדבר הזה. אני בחרתי את הטקסט של היום לתרגום שלדעתי הוא היפה מכולם, של המשורר אברהם שלונסקי, שהוא אחד המשוררים הגדולים שלנו, נולד ב-1900 באוקראינה, ועלה לארץ, נפטר בשנת 73, וכמובן התרומה שלו ענקית לספרות העברית, בין אם זה ביצירות שהוא עצמו כתב, ובין אם זה התרגומים שלו. ולכן זה אישית התרגום שאני הכי אוהב, ויש בו את היופי השקספירי המקסים שהוא הצליח להעביר. ועוד לפני שניכנס אל הטקסט עצמו, חשוב לדעת באיזה קונטקסט הוא במחזה. המחזה המלט מתרחש בדנמרק, והמלט הוא נסיך, והסיפור שם מאוד מורכב, ויש לו המון פיתולים וסעיפים ומה שנקרא תתי עלילות, אבל העניין העיקרי הוא שהוא נמצא, הוא לא בדנמרק, הוא נמצא באיזשהו מקום אחר, ופתאום הוא מקבל הודעה שאבא שלו מת, והוא מהר חוזר לדנמרק אל הארמון, ואחד הדברים שהוא מגלה זה שאימא שלו עוד לא הספיקה להתאבל, היא כבר התחתנה עם הדוד. זאת אומרת, עוד לא עברו ימי האבל, היא כבר מתחתנת. ויש איזו אפיזודה במחזה שבאיזשהו שלב הוא עולה על גג הארמון ונגלה אליו רוחו של אביו, ומגלה לו את האמת שכל המוות הזה שלו היה בכלל אינטרס וקנוניה שהאימא עשתה יחד עם הדוד, בשביל שהוא יעלה לכס המלוכה במקום האבא. ובין היתר היא עשתה את זה, הם עשו את זה על ידי כך שהם הרעילו אותו עם משקה, את האבא של המלט. אבל היות שזה נאמר לו על ידי חזון של רוח, הוא נכנס למסע בשביל לנסות להוכיח את האמת ולבדוק מה כל השקרים והתככים והאינטרסים שיש בתוך הארמון, ולראות מה באמת קורה. ובתוך כל זה יש לו סיפור אהבה עם אהובתו אופליה המפורסמת, ומסתבר שהוא בן אדם מאוד רגיש ופילוסוף וחוקר ומתלבט ושואל שאלות מהותיות מאוד מאוד משמעותיות. אופליה האהובה שלו באיזשהו מקום, גם מתוך כל הטירוף ומכל מה שקורה, מאבדת את שפיותה ומטביעה את עצמה בנהר, תוך כדי סיפור אהבתם, והוא באיזשהו שלב מתגוררת במקום, באותו מקום של שייקספיר, של המלט, הם מתגוררים סמוך? כן, כן, זה שם כל המשפחה, כי אחד מכיר את השני, ואם הוא לא בן משפחה אז הוא בטח איזה שר, בעל איזה תפקיד, כן, הכל מתרחש שם פחות או יותר, ובאיזשהו שלב הוא באמת מתעמת עם אמא שלו, מאוד קשה, איך היא מעזה בכלל להתחתן עם מישהו עוד לפני שנגמרו ימי האבל, ואיזו אהבה הייתה זאת וכו', אבל הוא רוצה להוכיח שבאמת הייתה שם אינטריגה, והאמא והדוד עשו קנוניה והרגו את האבא על ידי הרעלה של משקה. ואחד הרעיונות שלו בשביל לתפוס אותם על חם, מה שנקרא, הוא מזמין תיאטרון, קבוצה של שחקנים לארמון, לעשות הצגה שתהיה דומה לסיפור של ההרעלה. והוא מדריך את השחקנים איך לשחק, ויש לו מונולוג שלם שהוא אומר לשחקנים איך לשחק טוב, שזה עד היום משמש לשחקנים ולאומנים ממש מדריך מקצועי, איך לשחק ולא להגזים ולהיות טבעי ולהיכנס לתוך הדמות ולשכנע. זה דברים מדהימים מהמאה ה-16 שרלוונטיים גם בתחום הזה של טכניקת המשחק. בקיצור, הוא מדריך את השחקנים והם עושים את ההצגה מול האימא שלו והדוד שנכנס לתפקיד המלך, והאימא כל כך
מזדהה עם העלילה שבמה שהיא אומרת וצועקת תוך כדי שהיא רואה את ההצגה בעצם מתגלה האמת. ומפה זה מתפתח לכל מיני סיבוכי עלילה. בכל מקרה הדמות שלו היא דמות מאוד מאוד עמוקה ומאוד מאוד שיש לה רצון לחפש את האמת בלי פשרות ולשאול את השאלות הכי קשות. אז ככה אנחנו מגיעים באמת למונולוג הזה שנמצא במערכה השלישית מתוך 5 מערכות של המחזה, והוא באמת נמצא לבד על הבמה, ושוב זה תלוי תמיד בשחקן ובבמאי איך הם בוחרים להגיד את המונולוג הזה ובאיזשהו אופן ובאיזה צורה, אבל הוא בעצם או מדבר לקהל או מדבר לעצמו או מדבר בקול רם את המחשבות שלו, מתלבט בקול רם וכולי. אז בואו ניקח את הטקסט, אני מקווה שהוא מולכם, כי אנחנו נעבור עליו מילה מילה ואנחנו נראה באמת איזה שאלות מאוד מהותיות הוא מתמודד איתן פה, שלא מפסיקות להיות רלוונטיים ושאלות שבנפשו של כל אדם באשר הוא לנצח. אז כמובן שזה מתחיל בשאלה הכי גדולה שלא מפסיקה להיות מפורסמת בגלל המשפט הזה, להיות או לא להיות. עכשיו, יש תרגומים לעברית שתרגמו את זה להיות או לחדול, אבל הלהיות או לא להיות יותר נאמן למקור, כי זה to be or not to be, להיות או לא להיות. עכשיו, רק השאלה הזאת היא שאלה מהותית שיש לה המון רבדים, כי זה לא רק להיות מהבחינה הזאת של לחיות או למות, מפני שגם בזה מתעסק המונולוג, האם להישאר בחיים או להתאבד, אבל זה חוץ מאשר האם יותר טוב לחיות מאשר למות או יותר טוב למות מאשר לחיות, זה גם להיות בעצם המהות של ההוויה שלך. מה זה אומר להיות? האם אתה נאמן לעצמך? האם אתה הולך אחרי האמת שלך? האם אתה מגשים את עצמך? האם אתה הולך בדרך שהיא נראית לך נכונה? האם אתה מתפשר או לא מתפשר? ולכן גם באנגלית זה חזק to be or not to be. יכול להיות שאפילו הזכרתי את זה פעם באחד השיעורים, שהמילה because, שאנחנו מפרשים אותה בעברית במילה בגלל, היא because, זאת אומרת זה להיות הסיבה, אוקיי? because זה היות הסיבה, אז אתה הוא הסיבה לדברים. You are the cause, you be the cause. אוקיי? אז השאלה הראשונה פה היא באמת להיות או לא להיות, זה לא רק להישאר בחיים או להתאבד, אלא האם אני חי את ההוויה שלי במלואה, או שאני מתפשר עליה? האם אני עושה לעצמי הנחות? האם אני כאילו מוותר על דברים שלא צריך לוותר בתוך עצמי? וזאת שאלה שיכולה להיפתח, כל אחד יכול לקחת אותה למקומות שלו ולנושאים שלו, מה זה בעצם הלהיות הזה לעומת הלא להיות הזה. אז הוא נותן קודם כל את המטריה הכללית, אחר כך הוא יורד ליותר פרטים למה שמעסיק אותו באותו רגע. אבל קודם כל השאלה המהותית הזאת, להיות או לא להיות. ובסופה באה סימן שאלה. ואחרי המשפט הזה הוא אומר, הנה השאלה, ואחריה נקודותיי. זאת אומרת, אני בכוונה אומר את סימני הפיסוק, מפני שבייחוד בשירה ובמחזות קלאסיים, סימני הפיסוק בעברית הם מאוד מאוד חשובים, וזה דבר שהרבה פעמים, אפילו שחקנים בלימוד שלהם מזניחים את זה. אבל סימני הפיסוק, זה לא, זאת אומרת, הפסיקים והנקודות והניקוד, כל הדברים האלה לא תוצאה של מישהו שהיה לו רעד בידיים ויצאו לו כל מיני נקודות על הדף בטעות. סימני הפיסוק והניקוד הם סוג של תווים שמראים לנו השהיות, רגשות, הדגשות,
שכמובן זה יכול לעזור מאוד לשחקנים, אבל זה גם נותן לנו את המהות העמוקה של הדברים בנוסף למה שכתוב. אז הוא אומר, הנה השאלה, נקודותיים. כלומר, אני עכשיו מציג לכם את השאלה שהולכת לבוא, אוקיי? זאת השאלה. ועכשיו אני נותן לכם את השאלה הזאת, גם לעצמי כמובן, כי זה מונולוג שלו. מה נעלה יותר? מה יותר נעלה? אוקיי? ותראו שאחרי המילה יותר יש סימן שהשם הנכון שלו הוא קו מפריד, זה לא מקף, מקף זה דבר אחר, כשהוא יבוא אני אראה לכם מה זה, זה נקרא קו מפריד, זאת אומרת שלפניו יש רווח ואחריו יש רווח במילים. אתם רואים, אחרי המילה יותר יש רווח, יש קו מפריד, שוב פעם רווח והמילה הבאה. זה תמיד, כשיש כזה דבר קו מפריד, זה השהיה שהוא רוצה לחשוב שנייה איך לנסח את זה. זה לא יוצא לו מיד. זה לא יוצא באופן זורם. הוא שנייה רגע, מה נעלה יותר? אוקיי, איך אני מנסח את זה? עכשיו, ואז הוא נותן בעצם שתי אופציות, בשביל לבחון מה יותר נעלה. ואז הוא אומר ככה, האופציה הראשונה, לשאת באורך רוח חיצי גורל אכזר, אבני מרגמותיו. זה האופציה הראשונה. מה זה אומר? יש גורל שלפי דבריו של המלט הוא גורל אכזר. זה ככה החיים שלנו. אנחנו בתוך גורל אכזר. וגורל האכזר הזה יורה בנו חיצים של אכזריות. חיצי גורל אכזר. הגורל האכזר הזה לא רק יורה חיצים, יש לו גם מרגמות שיורות אבנים. אוקיי? אם אתם בתקופה שהמרגמה לא הייתה מרגמה אוטומטית, אלא הייתה מין מתקן כזה שהיו שמים באבנים והייתה יורה את האבן. זה בתקופה שלו, כן? זאת הייתה המרגמה אז. אז מה שהוא מציג פה זה גורל אכזר שיורה בנו חיצים וזורק עלינו אבנים של המרגמה של הגורל הזה. לגורל הזה יש חיצים ולגורל הזה יש מרגמות. אז הוא שואל שאלה ראשונה, האם את החיצים של הגורל האכזר הזה ואת האבני המרגמות שלו, האם אנחנו צריכים לשאת את זה באורך רוח, עם סבלנות? אוקיי? שזה באמת שאלה שדנו בה כל הפילוסופים הגדולים. בעולם יש צרות, ואיך אנחנו צריכים להתמודד עם הצרות האלה, עם חיצי הגורל האכזר שהגורל יורה בנו, את החיצים והאבנים. האם אנחנו צריכים לקחת, כן, אורך רוח, כלומר בעברית סבלנות, איך אנחנו צריכים? האם הסבלנות הזאת מול חיצי הגורל האכזר ואבני המרגמות שלו, האם אורך הרוח הוא דבר נעלה? אוקיי? כן, שלומי, אתה רוצה לשאול משהו? האם זה המושג הוא אורך רוח או השלמה? או שזה דברים אחרים לחלוטין? יכול להיות שאפשר לכלול את זה. זאת אומרת, בתוך הסבלנות, מה בא? קבלה, אולי השלמה, אולי שליטה על רגשות. כל אחד יכול לשים לזה מה שהוא רוצה לפי ראות עיניו, אבל אורך רוח כלומר סבלנות, שהרוח מתארכת, לכן אורך רוח, אוקיי? וזה באמת בהרבה מאוד דיסציפלינות רוחניות מדברים על זה שאת כל חיצי הגורל ואבני המרגמות של הגורל, קח את זה באורך רוח. מה שזה אומר, או שאומרים לך תקבל את זה, או שאומרים לך תהיה סבלני לזה, או שאומרים לך אל תגיב כל כך מהר, או שאומרים לך אל תשלוט על הרגשות שלך, אתה צריך לשלוט בהם, שלא הם ישלטו בך, שיהיה סבלנות שמה מול כל הצרות.
אז זה אופציה אחת, שהוא שואל אם זה דבר נעלה, אוקיי? זה צד אחד של המשוואה. הצד השני, הוא אומר, או אם חמוש לצאת מול ים הייסורים, למרוד וקץ לשים להם. אוקיי? הוא נותן פה את הצד השני, אני לא שום אורך רוח ולא שום דבר. יש ים של ייסורים, שזה ביטוי אחר לחיצי גורל אכזר ואבני מרגמותיו. איך נגיד את זה במילים אחרות? ים של ייסורים, זה החיים. ועכשיו הוא מציג אופציה שנייה, מול ים הייסורים מה אתה עושה? חמוש, אתה מתחמש, שם תחמושת מול ים הייסורים הזאת, מורד בים הייסורים, ושם להם קץ ומפסיק אותם. אוקיי? אז זה באמת, פה עומדת משוואה על המאזניים, מה נחשב נעלה יותר. כי יש דיסציפלינות רוחניות שאומרות, הדבר הכי נעלה הוא שיהיה לך אורך רוח, ואת כל חיצי הגורל והאבני המרגמות שלו, תיקח בסבלנות, מה שנקרא, תנשום עמוק, תעשה, תקבל שקט. ודיסציפלינות אחרות אומרות, לא, יש ים ייסורים, אז אני אקום ואני אעשה משהו בעניין, ואני מורד בייסורים האלה, ואני אגמור עם זה, אני אשים להם קץ. ופה הוא שואל, מה יותר נעלה? הגישה הזאת של אורך הרוח, או הגישה של המרד וההתחמשות נגד, ולשים לזה קץ. עכשיו, למה אחד מהם יותר נעלה? זה גם שאלה של גישה. יש כאלה שיגידו, מה זה נעלה? שאתה מתעלה על עצמך. אתה מתעלה מעבר לסיטואציה שבה אתה נמצא, שפה לפי דבריו, החיים זה איסורים, והחיים זה גורל אכזר. אז מה הגישה שלי? הגישה שלי זה עם סבלנות, או הגישה שלי לא? אני מורד, אני יוצא למלחמה, ואני עושה לזה סוף. אני לא מקבל את זה. הוא לא, בשלב זה הוא לא נותן דעה, אבל זה דבר שהוא מתלבט בו, כי כולם מתלבטים. מול ייסורי החיים, מה צריכה להיות הגישה שלי? ומה, איפה אני, יש גם בשאלה מה נעלה יותר, איפה אני אתעלה יותר. שזה אומר איפה זה יעשה לי יותר טוב, או איפה זה יעשה לי את ההתמודדות יותר גבוהה, יותר נכונה. זו שאלה שכולם מתחבטים בה, לא רק מ-1500 ממתי שהוא נולד, עוד הרבה לפני וכמובן עוד הרבה אחרי. זהו, אז זאת השאלה הראשונה שהוא שואל, אחרי שאלת המטריה אם אתה הווה או לא הווה, היות או לא היות, איזה משתי האופציות האלה יותר נכון לקחת או יותר, זה יותר נעלה. ואז הוא חוזר לסוגיה של המוות. ותראו פה איך זה מפוסק, למות נקודותיים, כלומר עכשיו אני מבאר מה זה המוות, לישון ולא יותר. זאת אומרת, שוב, הוא מתלבט ושואל את עצמו, כי אחריה ולא יותר יש נקודה ופסיק. נקודה ופסיק זה לא סיום, זה גם לא הפוגה, זה משהו באמצע. אז הוא בעצם שואל את השאלה שכולם שואלים כמובן, מה זה למות? הוא אומר, אולי יכול להיות שלמות זה פשוט ללכת לישון, לא יותר מזה. הולכים לישון ולא קמים. אוקיי, אז אולי זה פירושו של מוות. הוא לא יודע, הוא שואל את עצמו. עכשיו, במחזה המלט יש כל הזמן נוכחות של מוות בכל מיני צורות.
יש את האפיזודה שסיפרתי לכם שהרוח של אביו מתגלה אליו, ויש סצנה אחת המבריקות והידועות מהמחזה הזה, שהוא הולך לבית קברות, מדבר עם הקברן, מוציא גולגולת ומדבר אל הגולגולת, ויכול להיות שראיתם הרבה תמונות של שחקנים שעשו את המלט, הם מצולמים עם גולגולת ביד, וזה בגלל הסצנה הזאת שקורית בבית קברות ושיחה מבריקה שלו עם קברן. בכל אופן הוא שואל מה זה המוות הזה, והוא מעלה את האופציה שאולי זה פשוט ללכת לישון ולא יותר מזה. ואחרי זה הוא אומר ודעת, שוב נקודתיים, כלומר ואני יודע, אנחנו יודעים, נקודתיים שמה, השינה הזאת תשבית מכאוב הלב ואלף הפגעים, זה חלק כל בשר. הנה היא התכלית, אליה ייכסף אדם. זאת אומרת, מה אנחנו יודעים? בין אם המוות הזה שינה או לא שינה, אנחנו לא יודעים. יכול להיות שזה לישון ויכול להיות שלא, אבל מה אנחנו יודעים? שהשינה הזאת, בין אם היא באמת שינה, או סימבול לשינה בגלל שאחרי זה לא קמים, היא תשבית את מכאוב הלב ואלף הפגעים. זאת אומרת, מה יעשה הפסקה? מה יגמור את מכאוב הלב ואלף הפגעים? שזה חיצי הגורל האכזר ואבני מרגמותיו וים האיסורים. מה יפסיק את זה? זה שנמות. נמות, אז זה ייפסק. זה אנחנו יודעים. ברגע שנמות, זה ייפסק. אוקיי? והוא אומר, לא רק זה, השינה הזאת שהיא המוות תשבית, תפסיק את מכאוב הלב ואלף הפגעים, זה חלק כל בשר. מה זה כל בשר? כל בן אדם. חלקו של כל אדם זה האיסורים האלה. כן? אז זאת אומרת, מה שהוא אומר פה, מה שאני יודע, בין אם זה שינה או לא שינה, המוות יגמור את כל האיסורים האלה שאני מתלבט איך נעלה יותר להתמודד איתם. אז זה מה שאני יודע, שהמוות זה יסיים את זה. והוא אומר, הנה היא התכלית אליה ייכסף אדם. זה המטרה שהבן אדם כל כך רוצה להגיע אליה. מהי? להפסיק את כל האיסורים. ואת חיצי הגורל האכזר, ואת אבני מרגמותיו, ואת ים האיסורים. הרי זה מה שהבן אדם רוצה, שזה ייפסק. והוא לא יודע איך להפסיק את זה. הוא מתעסק בסוגיה אם נעלה יותר לקבל את זה בסבלנות או לצאת במרד. אבל פתאום אומר, רגע, המוות, שיכול להיות שהוא בכלל שינה ולא יותר מזה, מה זה חשוב? השינה הזאת, מה שזה לא יהיה, תפסיק את האיסורים, שזה מה שכל בן אדם, מה שקרה כל בשר, כל בן אדם רוצה שיקרה. ואז, זאת אומרת, הנה התכלית אליה ייכסף אדם, ייכסף מלשון כיסופים, הוא נחשף לדבר הזה, זה מה שהוא רוצה שיקרה, שהאיסורים ייגמרו כבר. ואז הוא חוזר עוד פעם ומהרהר בעניין המוות, הוא אומר למות, לישון, אז זה למות או לישון, מה קורה שם? והאם כשאנחנו הולכים לישון אנחנו מתים, והאם כשאנחנו מתים אנחנו ישנים, ומה זה כל הסיפור הזה? ואז בא עוד פעם המילה לישון עם סימן קריאה, לישון, ופתאום בא לו עוד איזה רעיון, אולי לחלום. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאנחנו הולכים לישון כרגיל כל לילה, אז יהיו לנו חלומות. אבל בשינה הזאת של המוות, יש חלומות. לא יודעים. הוא לא יודע. הוא אומר, אולי כל למות הזה זה בכלל לחלום.
אולי יש חלומות בתוך המוות, אוקיי? ואז הוא אומר, זו המכשלה. זה פה, מה שנקרא, זה המהמורה. מה המכשלה? נקודותיים. עכשיו הוא יגיד מה המכשלה. מה חלומות נראה בתרדמת המוות אחרי שננער חבלי העולם הזה? הנה המעצור. זאת אומרת, אומר פה המכשלה. איזה חלומות אנחנו נראה אחרי שנמות? איזה חלומות נראה שהולכים לישון בלילה? את זה אנחנו יודעים. לא יודעים איזה חלומות יבואו, אבל אנחנו יודעים שזה חלומות שמהם בסוף נתעורר. אבל איזה חלומות נחלום שאנחנו נמות? זה אנחנו לא יודעים. וזאת המכשלה. וזה המעצור. מעצור למה? המעצור לזה שאנשים מהססים להתאבד, לגמור עם החיים. למה הם בעצם אומרים, למה הם לא אומרים, תשמע, החיים האלה הם בלתי נסבלים, קשה, איסורים, בואו נגמור עם זה, מה הבעיה? למה לא עושים את זה? מפני שמפחדים. מה אנחנו נראה אחרי זה? אנחנו לא יודעים מה יהיה אחרי, איזה חלומות יהיו אחרי שנמות. הפחד הזה עוצר את האנשים. יש עכשיו סרט נהדר בנטפליקס שנקרא The Discovery, הגילוי, וזה מספר על מדען שמצליח באופן מדעי לתעד את האנרגיה שיוצאת מהמוח אחרי שהבן אדם מת והולכת לאיזה מקום אחר. וזה כאילו הוכחה שיש שם יש משהו אחרי. אבל מה שקורה בסרט הזה, שבגלל שפתאום יש הוכחה מדעית שיש משהו אחרי שמתים, כי הוא הוכיח את זה מדעית, נהיה בעולם גל מטורף של התאבדויות. כי אנשים אין להם כוח לצרות, יורים בעצמם, אומרים נלך למקום הזה שהמדען הזה גילה. זה סרט מצוין וכתוב היטב ומשוחק היטב ומעלה סוגיות מאוד מאוד חשובות. שווה לראות אותו. בכל מקרה, הנה זה גם מטריד את המלט. מה אנחנו, איזה חלומות אנחנו נראה אחרי שנמות, אנחנו לא יודעים. וזה מה שעוצר את האנשים מלעשות את זה. את רובם, יש כאלה שזה לא עוצר אותם, כן? אבל ביומיום זה כנראה מה שעוצר את האנשים. עכשיו הוא מפרט בשורה מפורטת את מה שהוא מתכוון. תשימו לב. ואז הוא אומר שוב פעם, אחרי שהוא אומר הנה המעצור, הוא אומר הנה הנסיבה לאורך ימיהם של ייסורי אנוש. הנה הסיבה שהייסורים האנושיים נמשכים כל כך הרבה. זאת הסיבה. כי אנשים לא יודעים איזה חלומות הם יחלמו אחרי שהם ימותו ומה יקרה שם. בגלל זה הם מוכנים לסבול את הייסורים של החיים כל כך הרבה זמן. לאורך כל כך הרבה זמן. זאת הסיבה. נסיבה זה בעברית יפה סיבה. אוקיי? הנה הנסיבה לאורך ימיהם של ייסורי אנוש. זאת הסיבה. בגלל זה אף אחד לא לוקח את חייו בידיו באופן יומיומי ככה, מפני שמפחדים ממה יהיה אחרי זה. עכשיו תראו איך הוא נותן לנו רשימה של ייסורים, כאילו שהוא כתב אותה היום. ואז הוא אומר ככה, כי מי יישא, כלומר מלשון מסע עליו, כן? כי מי יישא את שוט הזמן ולעגו, אוקיי? כאילו הזמן הוא סוג של שוט שלועג לנו, וכל הזמן מצליף בנו, כי מזדקנים, כי מתגברים, כי הזמן זה דבר
שבו צברנו טראומות ועלבונות ומה עשו לנו והחשבונות, זה זמן שמצטבר, זה שוט הזמן ולעגו. זה לא רק שהוא מצליף, הוא גם לועג, כן? הוא צוחק עליך. אז הוא אומר, מי יסכים לשאת את שוט הזמן והלעג שלו? חמאס העריצים. זה עוד משהו. הוא שואל, מי יסכים לשאת את החמאס של העריצים? עריצים יכולים להיות כל מיני, מנהיגים של מדינות, בוסים, בתקופה שלו גם אדונים שהיו להם, מה שנקרא הפאודלים, שהיו להם עיקרים ועבדים באחוזות שלהם. גם הרגשות שלך יכולות להיות עריצים. כן, כן, זה אנחנו יכולים גם להכניס את האינטרפרטציה הזאת, הרי זה כל כך גאוני שאפשר להכניס בזה כמעט כל דבר. אבל אם אנחנו לוקחים את זה רגע כפשוטו כמשמעו, העריצים שבחיים שלנו, לא משנה מי זה, הפוליטיקאים, הבוס, הגורואים, כל מיני כאלה שעריצים כאלה, והם עושים חמאס בנו. אז מי יסכים בכלל לחמאס הזה של העריצים? בוזם של שחצנים. כולם נתקלים בבוז של שחצנים בחיים שלהם. נכון? מי יסכים לשאת את הבוז של שחצנים? אחר כך, הלאה, עצבת אהבה נכזבת, שזה מה שנקרא, כולנו יודעים מה זה, העצבות של אהבה נכזבת, עצבת אהבה נכזבת. עצבת זה העצב של, עצבת, העצבות של, עצבת אהבה נכזבת. מי יסכים לשאת על עצמו את העצבות של אהבה נכזבת לאורך זמן? עינוי דין, עוד אחד ברשימה, אין צדק, מענים את הדין עד שהוא יוצא לאור, עד שהוא יוצא לאמת, זה עינוי דין. עכשיו, עזות השליטים וכל הביזיונות, אין יותר רלוונטי מזה, עזות השליטים וכל הביזיונות, אשר ינחל צדיק מיד חדל אישים. זה גם דבר שכל האנושות חובה אותה, צדיקים נוחלים עזות מצח וביזיונות מידי חדלי אישים. אוקיי? הוא נותן פה רשימה. והוא אומר ככה, אם אני חוזר לתחילת הרשימה, כי זה הכל משפט אחד, תשימו לב שלא הייתה פה אף נקודה, הכל פסיקים. עוד לא הגענו בכלל לסוף המשפט. אוקיי? זאת אומרת שהוא אומר, אני חוזר אחורה, כי מי יישא את שוט הזמן ולעגו? חמאס העריצים, בוזם של שחצנים, עצבת אהבה נכזבת, עינוי דין, עזות השליטים וכל הביזיונות אשר ינחל צדיק מיד חדל אישים, אם הוא במו ידיו יכול לפתור הכל במחי פגיון אחד. זאת אומרת, מי יסכים לשאת את כל הזוועות האלה, אם אני יכול לקחת פגיון ולגמור עם זה בפעם אחת? למה מסכימים? אם אתה יכול לקחת פגיון ולגמור עם עצמך בפעם אחת, למה אתה מסכים לשאת את כל הדברים האלה כל החיים שלך? למה? הרי אתה יכול, איך אומר, במחי פגיון, באבחה אחת של פגיון, לגמור את זה וזהו. הרי לפי ההיגיון, אף אחד לא צריך להסכים לשאת את כל הדברים האלה, שזו רשימה שמה שנקרא כל אחד באנושות הזה עובר בחיים שלו. אז מה, מי יסכים לכזה דבר אם אתה יכול לגמור את זה בשנייה? ועוד פעם הוא ממשיך ושואל, מי זה ימשוך בעול, גונח ממסע חיים לעייפה? זאת אומרת, מה הוא מתאר בו את החיים? משיכה בעול וגניחה ממסע חיים לעייפה. מעייף. עכשיו,
כל זה הסתכלות על החיים שהיא הסתכלות מאוד פסימית, אוקיי? ויש כאלה אנשים שככה הם מרגישים, שזה מה שהחיים. החיים זה זה. ביידיש שואלים מה שלומך אבוס הרצך, ועונים בחרוז משלקצך, שזה אומר אני גורר. מה נשמע אני גורר? למה אתה לא אומר אני חי, אני נהנה, קוראים לי דברים, כל הרגשות, לא חשוב, למעלה, למטה, לא, אני גורר. שזה ההבדל בין לחיות ולשרוד. שוב, ביומיום אנחנו מדברים. אז הוא אומר, מי זה ימשוך בעול, גונח ממסע חיים לעייפה, לולא אימת דבר מה שאחרי המוות, לולא איזה דבר מפחיד כזה, אימת, מלשון אימה, כן, דבר מה שאחרי המוות, זו ארץ לא נודעת, שמכל באיה לא שב עוד הלך. מה זה המוות? זה ארץ לא נודעת כזה, שמכל מה שבא אליה אף אחד לא חזר, נכון? שמכל באיה לא שב עוד הלך. הלך זה אחד שהולך, כן? אוקיי, זאת אומרת, מה הוא קורא למוות? ארץ לא נודעת, ובגלל שהיא לא נודעת היא מטילה אימה, ובגלל האימה הזאת אנחנו מוכנים לסבול את כל הייסורים שלה. בגלל שאנחנו מפחדים מהארץ הלא נודעת הזאת שאף אחד עוד לא חזר ממנה. כל מי שהולך אליה לא חוזר. והוא אומר עוד על הארץ הזאת, זו המביכה לבב. היא מביכה את הלב, הלב נבוך כי הוא לא יודע מה לעשות עם זה, אין לו מושג מה זאת הארץ הזאת. והוא אומר ככה, אנחנו כל כך מפחדים מהמוות, והלב שלנו כל כך נבוך ממנו, עדי אשר נבחר צרות שבעליל מחוש של זולתן אשר לא נדעים. זאת אומרת, עד כדי כך אנחנו מפחדים מהמוות, עד כדי כך שאנחנו בוחרים צרות שהן obvious בעליל, מאשר מחוש, פה הכוונה לא מחוש כאב ראש, אלא מלרוץ, חוש הרוץ, חוש הוא החמחושו, מחוש, מלרוץ אל זולתן. מה זה זולתן? זאת אומרת צרות דומות להם, אשר לא נדעים, שאנחנו לא יודעים. מה הוא אומר פה? את מה שכל המאסטרים הרוחניים אומרים, אני מעדיף את הצרות המוכרות המסריחות, מאשר דברים חדשים. זאת אומרת, אבל הוא תולה את זה בפחד מהמוות. יש שם איזה ארץ לא נודעת שמפחדים ממנה, עד כדי כך אנחנו מפחדים, שאנחנו מעדיפים ובוחרים צרות מוכרות לנו, מאשר לרוץ לאיזה צרות שאנחנו לא מכירים. כל זה בגלל הפחד מהמוות. זאת אומרת, מה הוא אומר פה עד עכשיו? הוא מציג איזו תפיסת עולם שכולה פחד. הוא לא רואה תקווה, הוא לא רואה משהו חיובי, הוא שואל פה שאלות מאוד קשות שאין אדם שלא שאל אותם בדרך זו או אחרת בחיים שלו. יש צרות בחיים, כמו שאמר בודה כמובן, יש סבל, ועכשיו איך לגשת באורך רוח, או להתקומם ולעשות משהו נגד ולשנות ולעשות לזה סוף. אז מכל מה שהוא אמר עד עכשיו, באיזה צד הוא בוחר? אוקיי? כי הוא אומר ככה, הייסורים שאנחנו צריכים לעבור, הבוז והשחצנות וחוסר הצדק והעלבונות והלעג
וזה שלאנשים צדיקים רומסים אותם, ודברים, כל הדברים האלה. מי מוכן לסבול את כל הדבר הזה, ולמה אנחנו מוכנים לסבול את זה? הוא אומר, לפי איך שהוא תופס את זה, אנחנו מוכנים לסבול את זה כי מפחדים מהמוות, כי אחרת היינו גומרים עם זה בפגיון אחד וגומרים את כל האיסורים. אבל יש שם איזה ארץ לא נודעת כזאת, שאנחנו לא יודעים אם זה לישון או לחלום, מי שהלך אליה אף פעם לא חזר, והיא כל כך מפחידה, שאנחנו מעדיפים בבחירה לקחת צרות שאנחנו מכירים, מאשר לרוץ אל צרות דומות שאנחנו לא מכירים. הכל בגלל הפחד מהארץ הלא נודעת הזאת. אז זה תמונת עולם שיכולה להיראות מאוד מאוד פסימית, אבל אנחנו שוב יכולים להבין את זה בכל מיני דרכים. אחד, שבאמת ככה הוא חושב, ודבר שני זה observation, זאת אומרת יש לו צפייה על ההתנהגות האנושית, הוא צופה באיך שהדברים מתנהלים הרבה פעמים. עכשיו תראו לאן הוא ממשיך לקחת את זה. זאת אומרת, תראו את המשפט הבא, וכך מתוך הגות נהיה לפחדנים. זאת אומרת, אנחנו כל כך מתבחבשים בפילוסופיה הזאת, של מה נכון ומה לא נכון, הוא נכנס פה הרי להתבחבשות עצמית, של מה נכון ככה ומה נכון ככה, לא שזה רע, אבל לאן זה יכול להוביל? הוא אומר, מתוך הגות, מתוך מחשבות כאלה, אנחנו נהיים פחדנים. עכשיו תראו. ואז הוא אומר, ועודם הטבעי של עוז ההחלטה, זאת אומרת, אם יש לנו עוז ותעוזה לעשות החלטות בחיים, הוא מצייר את זה יפה בגרונותו כמשורר, שלעוז ההחלטה יש עודם טבעי. החלטה שנעשית בעוז היא אדומה, סמוקה, כן? יש לה עודם טבעי. אז העודם הטבעי הזה, שיש לעוז ההחלטה, ילקה מחברונם של הרהורי הלב. עוז ההחלטה זה דבר אדום, והרהורי הלב זה דבר חיוור. בקיצור, מרוב התבחבשות, אתה נהיה פחדן ואתה לא מחליט שום דבר באומץ. זה מה שקורה מכל הכניסה לדברים האלה. עכשיו, הוא לא אומר בזה, לא, אל תיכנס ותעשה את עצמך שההתלבטות הזאת לא קיימת. הוא אומר שאתה צריך לבחור צד. הוא אומר, שוב אני חוזר, וכך מתוך הגות נהיה לפחדנים, ועודם הטבעי של עוז ההחלטה ילקה מחברונם של הרהורי הלב. ילקה כמו ליקוי חמה, אוקיי? זה לוקה בחסר. אז האדום של עוז ההחלטה לא יכול להיות אדום, הוא לא נהיה אדום, הוא לקוי, מפני שהכנסנו שם את כל ההרהורים. וזה בדיוק העניין הזה, אתה רוצה לעשות החלטה נועזת, ואם אתה נכנס לכן לעשות, לא לעשות, מה נכון, מה לא נכון, מה יותר נעלה, בסוף לא עושים כלום. נשארים רק בהתפלספות. ולכן עודם עוז ההחלטה לוקה בחיוורון, בגלל החיוורון של ההרהורים. בקיצור, אנחנו נהיים פחדנים ולא לוקחים החלטות. והוא אומר עוד יותר, מה אנחנו עוד מפסידים מהגישה הזאת? ועלילות הרבה נעדרות בכוח. עלילות הרבה, כלומר כל מיני דברים שיכולים לקרות לנו בחיים, נעדרות באלף מלשון אדיר. יש כל מיני
עלילות שיכולות להיות לנו בחיים, שזה יהיה אדיר, הכוח שלהם יכול להיות אדיר, נעדרות באלף בכוח, עם כוח אדיר, כל מיני עלילות בחיים שלנו שיכולים להיות עם כוח אדיר, יורטות ממסילותן, מה שנקרא יירוט, כן? הן יוצאות מהמסלול שלהם, כל מיני החלטות ועלילות שהיה יכול להיות אדיר, בעלי כוח, יורטות מהמסלול שלהם, מפני החשבונות, מכל החשבונות שאני עושה, וככה וככה, והאם זה טוב, וזה טוב, וזה יותר טוב, וזה פחות טוב, וזה וזה, אני מפסיד את עוז ההחלטה, ואת כל האפשרויות לעלילות אדירות מלאות כוח, שבגלל כל ההתבחבשות והערעורים מיורטות מהמסילות שלהם, בגלל החשבונות, ולא עוד יהלמן התואר מעשה. זאת אומרת, התואר מעשה לא הולם אותם יותר, שאין שם שום מעשה, זה הכל התבחבשויות. זאת אומרת, כל הסיפור הזה של החלטה בעוז נפגמת בגלל ההתבחבשות, והאודם של העוז הזה נהיה חיוור בגלל החיוורון של ההרהורים, וכל מה שיכול היה לקרות לי, שהן עלילות אדירות מלאות כוח, יוצאות מהמסלול שלהם בגלל החשבונות, ואי אפשר לקרוא להם יותר מעשה. זה לא הולם לקרוא להם מעשה יותר, לא יהלמן התואר מעשה. כי אי אפשר לקרוא לזה מעשה ברגע שזה רק פקה פקה והתבחבשויות. אז זה מה שנהיה מאיתנו, מרוב התבחבשויות ומחשבות, כן נמות, לא נמות, מה יהיה אחרי המוות, אני מפחד מזה, לא מפחד מזה, ואני מפספס את ההווה. ופה יש דבר, ולכן המונולוג הזה הוא כל כך קלאסי, וכל כך גאוני, כי בהתחלה נראה לך שהוא לוקח את זה למקום מאוד פסימי, והחיים הם חרא וכו' וכו', אבל מצד שני, כן, יש בחיים את כל מה שהוא אמר, יש, נכון. עכשיו השאלה, מה לעשות? ולכן אני חושב שבסופו של דבר, בסוף המונולוג הזה, הוא עונה לשאלה הראשונה שהוא שאל, מה נעלה יותר? לקבל באורך רוח או לצאת למלחמה, למרוד ולעשות לזה סוף. ואני חושב שהמסקנה שלו זה האופציה השנייה, של לקחת פעולה ולעשות לזה סוף, כי פה הוא אומר שמרוב ההגות, כן, שאם אתה לוקח דברים באורך רוח, אולי יש יותר מדי מקום להגות, אתה בסוף לא עושה כלום. ואז כל מה שאתה יכול שיהיה לך בחיים, עלילות אדירות עם המון כוח והחלטות עם עוז, נהיות חברות, ואי אפשר לקרוא להם שום דבר פרקטי, לא הולם אותם התואר מעשה. הכל נהיה חיוור בגלל הבכבושים. ואת זה השחקן צריך להגיד מול הקהל, ולשכנע אותו שזה אכן מה שמטריד אותו, ולגרום לקהל להבין את זה, ולהזדהות ולחשוב ולעשות שיקוף לעצמו, שזה בעצם תפקיד האומנות, לגרום לצופה לעשות שיקוף על עצמו. וזהו, אני חושב שיש פה תרגום יפהפה של אברהם שלונסקי, ממש פנינות לשון יפהפיות, ולכן אני בחרתי בזה, בגלל שזה ממש הוא בעצמו כבר ברמה שייקספירית, כמתרגם. עברנו על כל המונולוג. עכשיו אם אתם רוצים לשאול משהו, להבהיר אם יש פה ביטויים שלא מספיק ברורים, או מבנה משפטי, או איך זה מחולק, או
דברים אחרים, או בכלל על שייקספיר, על המחזה עצמו, כל מה עולה. אני מה רואה ש... שמדהים, שזה ממש נשמע כאילו זה נכתב היום, ומאוד מאוד אקטואלי. כן. שזה, כמו שאמרתי בתחילה, זה תכונתה של משהו קלאסי. קלאסי בדרך כלל מוגדר כאחד, דבר שנעשה על ידי מישהו שנחשב גאון, ודבר שני שהוא לא מפסיק להיות רלוונטי. לא משנה מתי. עכשיו, את המחזה הזה, אין מדינה שלא עשתה את ההצגה הזאת לפחות פעם אחת. וכל שחקן שעושה את המלט יביא משהו אחר. וזה אף פעם לא יהיה דומה. כן. יש פה בחירות ושתי אפשרויות נעלות. סליחה, רגע, אייל, הוא התחיל ואחרי זה אתה אלה. אומר ככה, יש פה אפשרויות שהן נעלות. זאת אומרת, זה בכלל להתעלות מעל עצמך. אפשרויות שאתה יודע, אפשר גם להגיד, סתם אני רוצה להיות בדיכאון, עברתי משהו קשה, אני רוצה להשתבלל, להיות בדיכאון, או אני רוצה להיות כועס, אני רוצה להילחם בחיים, לא להתאבד, אבל להילחם. אפשרויות, איך אומרים, יכול להיות שזה האפשרויות הכי פחות דווקא שבוחרים בהם ביום יום. כאילו אנשים אולי כמלים מבפנים, ואנשים נשברים, ואנשים, אתה יודע, מתרסקים, אבל לא מתאבדים, לא בשביל המשפחה, בשביל הזה, יש עוד שיקולים. ורוצים לברוח ולא יכולים לברוח. ו... אז אני אומר, זה כמו, זה מזכיר את ההשקפה הסטואית, שזה עוד תהיה כמו גבר, תתמודד מול האתגרים באופן מכובד, או גם הם לא פוסלים, אם המצב ממש ממש קשה ואין ברירה, אז תתאבד. הבנת? זה משהו מעבר לדבר הטבעי שהאדם, מדובר על התעלות בכל מקרה, על משהו פחות אנושי אפילו, ממה שבאמת קורה ביום יום. כן, כי הוא באמת, אפילו מבחינה הטקסט של מה שכתוב, פשוטו כמשמעו, הוא שואל מה נעלה יותר, הוא לא שואל מה לא נעלה, זה כאילו יש משהו נעלה ויש משהו יותר נעלה, זה כאילו בחירה בשני דברים נעלים, מה נעלה יותר. וכן, ושוב, בגלל שזה גאוני, אפשר לראות בזה כל כך הרבה רבדים וכל כך הרבה כיוונים, ואכן כל פעם שעושים את ההצגה, כל במאי, כל שחקן מביא זוויות אחרות שאחרים לא חשבו על זה, ומופתעים שפתאום מוצאים את זה בטקסט, בגלל שזה כתוב כל כך מדהים. כן, רלה, רצית לשאול. כן, גרציאלה. רציתי להגיד, גם לשאול וגם להגיד. זה היה מרתק, מדהים. לא הכרתי את הטקסט הזה. ממש, הכרתי רק משפט או שתיים, זה היה ממש מרתק. מה רציתי לשאול? בהתחלה זה היה שתי ברירות. אחד נעלה יותר או אחד נעלה פחות. אז האופציה אחת זה לסבול את החיצים והכאבים וזה וזה, והאופציה השנייה זה להתמרד, זאת אומרת זה מול זה. אז להתמרד זה להגיד, אני שואלת אם להתמרד זה כאילו לפרוש, לא רוצה להיות במשחק הזה, אני הולך. זאת הכוונה להתמרד? זה, שוב, כל אחד יכול לתת את הפרשנות שלו. אם אנחנו מסתכלים על הטקסט, מה שהוא אומר ככה, בהתחלה, זה חמוש לצאת מול ים האיסורים, זה אחרי האופציה של לסבול ובאורך רוח, מה האופציה השנייה? חמוש לצאת מול ים האיסורים, אתה יוצא חמוש, עם כלי נשק, עם שריון, זה אומר חמוש מול ים האיסורים,
למרוד, כן. קץ לשים להם, ולגמור. אז האישורים זה השלמה קבלה, נכון אמרת? להשלים לקבל, לשים להם קץ. איך לשים להם קץ? אם הגוף עדיין נשאר בעולם הזה והאיסורים ממשיכים. אתה אומר, יש הרבה רבדים, אז אחד מהם, מה נכון. שאומרים לשים להם קץ, זה יאללה. להתראות, להוביל לזה. אחד ההפקות, אני חושב, הפקה אמריקאית של המלט שהגיעה להופיע בארץ, שיחק את המלט במאי ושחקן ששמו סטיבן ברקוף, שהוא נחשב אחד החשובים. כן. הוא עשה את כל המונולוג הזה כשלפני זה הוא מזריק לעצמו הרואין. וואו, אבל על אמת? לא על אמת. כאילו הוא מזריק והוא נכנס לטריפ ועושה את הטקסט הזה ככה. יש כאלה הוא מזריק או לא מזריק? לא הבנתי. לא, על הבמה לא, זה הצגה. אבל זה כאילו, הוא אומר שהוא לוקח סמים. כאילו, את יודעת, כזה. אחר כך יש כאלה שכשאומרים את זה הם מאוד מפוחדים, ויש כאלה שאומרים את זה הם מאוד לוחמניים, ויש כאלה שהם מאוד בוכים ומזילים דמעות. אפשר לקחת את זה לכיוונים אינסופיים. כל אחד איכשהו מבין. כן, כי מי שמורד, איך הוא ינצח? נגיד, טוב, זה אחד מהדברים שרציתי להגיד. נגיד הוא מורד והוא לא רוצה והוא הולך והוא או היא והוא מורד כדי ללחום, ומי יודע אם הוא ינצח במלחמה ומה זה בדיוק למרוד ונגד מה וכן הלאה וכן הלאה. זה אחד הדברים שרציתי להגיד. היה מרתק ומדהים בשבילו. הטקסט הספציפי הזה זה מרידה נגד צרות החיים. לחלוטין. הבנתי וזה מדהים בעיניי. ואיך מורדים זה כבר כל אחד לעצמו. כן. כן. אפרופו הרואין, אולי גם לוקחים סמים או לוקחים דברים שמשכיחים וכן הלאה. האדם אני הקטנה והשברירית, איך אני... אתה יודע מה אני רוצה להגיד. בקיצור, יש פה הרבה שאלות, יותר מהתשובות. מדהים. דעה. מה? בסוף הוא מביע את הדעה שלו. מדהים, בשבילי זה מדהים. אני שמחה ששלמה מקליט את זה. והדבר השני שרציתי להגיד, אולי זה נשמע פשטני מדי, אבל כשאומרים אף אחד לא חזר, הרבה אנשים יענו היום, דווקא כן חזרו, ויש מיליוני אנשים בעולם שחוו חוויית רום מוות, near death experience, והם חוזרים, והם מספרים, כמובן את החוויות, ויש כמה מהם שהם, איך אומרים, trustworthy, שהם כאילו מעוררים אמון, שהם כן היו שם והם כן חוו, ואיכשהו הם היו צריכים לעזור, והם שמעו קול שאמר להם זה לא הזמן שלך ללכת, וזה נהיה נושא ענק, ויש המון אתרים, בלי סוף אתרים, גם באנגלית וכן הלאה וכן הלאה. אז אני רק אומרת, כאילו, אין לי, לא יודעת מה, אין לי דעה או משהו, אבל לשאלה הזאת אף אחד לא חזר. אני אפילו אגיד, אנשים לא פריירים. אני רוצה לדעת, כאילו, אף אחד לא חזר. יש הרבה היום, ובאמת הרבה שגילו, דווקא יש כן מי שחזר. זה וזה. אפרופו זה, המלצתי לראות את הסרט שאמרתי. אז זה בסדר. אז אני לא סתם דיברתי עכשיו. כן, בסדר. כל העניין הזה ידוע, ויש הרבה סטאדי על כל העניין וכולי, אבל זה לא מגיע את מי שלא חווה את זה. אז ככה שבעצם הוא מביא פה שאלה מאוד בסיסית, שלדעתו מה שגורם לנו לסבול את כל האיסורים, זה הפחד מהארץ הזאת הלא נודעת שאחרי המוות. כן. וגם עוד כל מיני דברים שאני למדתי ושמעתי בחיים שלי, נגיד בקבלה אומרים,
האדם לא נתן חיים, לא נותן חיים, ולכן אסור לו לקחת חיים, גם לא את של עצמו. הוא לא יכול לקחת חיים, גם לא את של עצמו. זאת אומרת, קיבלת, ואתם הבנתם מה אמרתי. נכון, שייקספיר, זה מין כזה, אתה יודע, עיקרון. כן. סתם, שייקספיר בא מרקע נוצרי. סליחה? שייקספיר בא מרקע נוצרי. אז כל מרקע נוצרי. טוב. היא אחרת. כן. אז זה גם כאילו, בסדר, בן אדם הקטן נגיד, כן מותר, לא אסור, מותר, אסור, מותר, מה יצא לי מזה, וכן, ממש כל מה שדיברת עליו. אולי יש שם בצד השני הרבה יותר רע, אני יודעת. עוד משהו לשאול, להגיד? אוקיי. אז בסדר, כן. הצד התיאטרלי שלי מאוד שמח שיכולתי לשתף אתכם בשייקספיר. אני מקווה שאולי זה ייצור בכם תיאבון לקרוא מחזות שלו, כי זה תענוג גדול. כן, אבל לא תמיד מבינים, אנחנו צריכים אותך שתסביר לי. כן, אבל גם יש היום תרגומים יותר מודרניים ויותר קלים להבנה, וגם יש מילון. אפשר תמיד ללכת למילון, וכל מילה שלא מבינים לבדוק. בכל מקרה, ואולי מי שלא קרא בכלל שווה להתחיל עם הקומדיות, ואז זה יותר נגיש. שלונסקי גם תרגם את הקומדיות? אני לא זוכר בדיוק מה הוא תרגם, אבל לדעתי כן, אני לא זוכר איזה, מפני ששלונסקי כתב כמשורר וסופר המון דברים מצחיקים בעצמו. ראה ספר הילדים הנפלא עלילות מיקי מהו, כן, שזה יצירת מופת שלו, משעשעת מאוד לילדים. וגוצלי גוצלי כמובן, שזה תרגום שלו לסיפור עתיק. טוב, שמחתי מאוד. תודה על שיעור רלוונטי לנובמבר 2023. מאוד, מאוד. ממש. אולי תמשיך ללמד גיל פעם בשבוע? שייקספיר. כן. אנחנו נבדוק ונדון באפשרויות. תודה. תודיעו לנו. תודה רבה. תודה רבה, גיל. לילה טוב לכולם. טוב. לילה טוב. ביי. בשורות טובות. תודה.